ומל אדוני אלוהיך את לבבך ואת לבב זרעך. כבר עשיתי תשובה. מה עכשיו הקדוש ברוך הוא מוסיף? מל את הלב שלי ואת הלב של הזרע שלי. אומר ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. יש שני סוגים של צדיקים. שני סוגים של בעלי תשובה. יש בעל תשובה שהוא חוזר בתשובה, הוא כבר החליט ללכת בדרך השם, אבל קשה לו. קשה לו לוותר על חוף הים בשבת. קשה לו לוותר על מועדון. קשה לו לוותר על אירועים מעורבים. זה השלב שהוא כבר חזר בתשובה, אבל קשה לו להתנתק מכל התועבות, מכל הטומאה. אבל יש שלב יותר גבוה, שאחרי כמה זמן הוא כבר מרגיש, אין לי שום קושי. התענוג שלי שאני יושב ולא יוצא לבילויים, ולא יוצא למועדונים, ולא יוצא לכל מיני תערובות, ולא יוצא לכל מיני הוללות, כבר זה נהיה תענוג. אומר, אתה יודע מתי זה יקרה? מתי שמל השם את לבבך ואת לבב זרעך. מה זה מל? זה אורלה. יש בגוף אורלה, מוציאים את האורלה, מוציאים את החלק הרע, ואז לבן אדם אין יצר בכלל הרע. זה השלב האחרון, שאתה כבר שמח שאתה עובד את בורא עולם. הוציא את היצר מתוך הבן אדם, ולבן אדם אין שום רצון ללכת נגד בורא עולם. זה ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. אז שואלים רבותינו, אז את לבבך כן. מה קשור פה לבב זרעך? הרי זרעך זה הבנים שלך. הם יחזרו בתשובה, יאמרו להשם את לבבם. אתה חזרת בתשובה, מה זה קשור לזרעך? הזוהר הקדוש אומר, כשאדם הולך בדרך מקולקלת, הוא גורם גם לבנים שלו שיהיו מקולקלים. כך אומר הנביא ישעיה, אוי על דרה ועל אלמה, ככה אומר, אוי על הדור ועל העולם, דכולו משקרן, וכולם משקרים במלך מלכי המלכים, משקרן בגרמיו, משקרים בעצמם, ולא די, אלא בנין דהולידו משקרן באושיקרא דילון. כשאדם הוא חי בשקר, גם הבנים שלו מתחילים לחיות את השקר שלו. ואז השקר הזה עבר לבנים שלו, הוא חזר בתשובה, אבל הבנים נשארו בקלקול, אז מה יהיה? נתן לך בורא עולם מתנה ואומר לך, אני יודע שהבנים האלה שהם מקולקלים זה מחמת הקלקול שלך. מה אני עושה כשאתה חוזר בתשובה? אני גם כן את הקלקול של הילדים שלך, אני יוציא מהם, והבנים שלך יהיו קדושי עליון. ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. אומר הנביא, כך אומר, בנין מתשקרן שקרא דילון, והשתכחו פגימין לאלה ותתה. אז מה זה יעזור שבן אדם חוזר בתשובה וישאיר בנים פגומים למעלה ולמטה? מה זה יעזור? אומר בורא עולם, חזרת בתשובה, אתה מצטער על כל החיים שחיית, לא לפי התקן. מה אני עושה? אני מתקן לך גם את הילדים. וזה המתנה האחרונה. ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה. זה אומר הפסוק. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לתקן את כל הקלקולים שנגרמו מחמתו. לכן, רבותינו אומרים, לא רק את הקלקולים של הבנים שלו, אלא רבותינו אומרים, אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוקיך, ומשם ייקחך. מה זה אם יהיה נידחך בקצה השמיים? מה הכוונה בקצה השמיים? הכוונה סוף העולם רחוק? אומרים רבותינו, יהיה נידחך בקצה השמיים, השמיים זה הרוחניות. בקצה השמיים, אדם שהכי רחוק מהרוחניות. אם יהיה אדם נידח בקצה הגדול ביותר, אדם הכי רחוק מבורא עולם. אומר, משם יקבצך, אומר הקדוש ברוך הוא, יקבץ אותו משם ויחזיר אותו בחזרה לדרך. למה? יש גמרא, אדם אחד שחוזר בתשובה, גורם לכל העולם לערער הרהורי תשובה. כל עם ישראל מחוברים אחד לשני, וכל אחד שמערער תשובה זורע וזורק חיצים של תשובה בתוך כל הלבבות של עם ישראל. וגם אלה שאולי בהשפעתך הלכו לטומאה, גם אלה יחזרו חזרה.